שלום לכולכם. היום אנחנו נמשיך בנושא של מטריצות הפיכות, זאת אומרת נסיים את יחידה 4, ולאחר מכן נדבר על דטרמיננטות. אז נתחיל. אני רוצה, אוקיי. אוקיי. אז בפעם הקודמת ראינו את ההגדרה ותכונות ראשונות של מטריצות הפיכות. כתבתי כבר שאלה ראשונה שאני מזמינה אתכם לענות עליה. אני בסגנון של הוכח או הפחר, כמו בממחים. תקחו, ואני ממתינה לתגובות שלכם. א', אם A ו-B סינגולריות, האם A פלוס B סינגולרית? כן? אם A סינגולרית ו-B רגולרית, האם אפשר להגיד ש-A פלוס B סינגולרית? אז אני רוצה להזכיר שבטיפוס זה של שאלות, אם אתם חושבים שהשאלה, שהטענה נכונה, עליכם להוכיח אותה. אחרת, יש להביא דוגמה נגדית. כן? למשל, אם A, B סינגולריות, אז A פלוס B סינגולרית, אז נכון שלמשל אם אני אקח A ו-B, A למשל מטריצת האפס, B מטריצת האפס, אז A פלוס B מטריצת האפס סינגולרית. אבל אני לא יכולה להגיד מזה, להסיק מזה שא' נכונה, מפני שהטענה רשומה באופן כללי. היא אומרת שעבור כל A ו-B סינגולריות, האם אני יכולה להסיק ש-A פלוס B סינגולרית? בסדר? אז זאת הנקודה. עכשיו, אם אנחנו חושבים שהיא נכונה, אנחנו צריכים להוכיח ש-A פלוס B סינגולרית עבור כל A ו-B סינגולריות. אחרת, מספיק לתת דוגמה. טוב. הנקודה הזאת חשובה, כי לא תמיד ברור מה שעושים. טוב, אז נראה אם יש כבר תשובות בינתיים. האם כולם רואים ושומעים? יש מישהו לא רואה ולא שומע? תגיבו בבקשה. בינתיים אני לא רואה תשובות לשאלה שרשמתי. עוד שתיים, שלוש שניות. נו, אין תשובה? אוקיי, אז אני אתחיל עם התשובה לאלף. בינתיים אני מקווה שאני אקבל תשובה לבית. טוב, אז בואו נתחיל מזה שאם לא יודעים כל כך, אם כן או לא, אז אפשר להסתכל בכיוון של דוגמאות, כן? אם בכל הדוגמאות אנחנו מקבלים ש-A פלוס B סינגולרית, אז אולי זה נכון וננסה להוכיח, אבל הנה יש תשובות. יופי. הכל טוב, אוקיי. לא נכון, דוגמה נגדית. אוקיי. א' לא נכון, יפה. ב' נכון. מי עומר חושב שב' נכון? רן, מה אתה חושב? א' לא נכון. אוקיי, יפה. אוקיי, יופי, יופי. אז אני רואה שאתם כבר מרגישים מה התשובות. אז א', לא נכון. היא לא נכונה. אז יש לנו כבר כמה הצעות של תשובות, של דוגמאות נקיות. אני אתן את הדוגמה שלי, פשוט יותר מהר, מאשר לקרוא את הכל. אז אני אקח שתי מטריצות סינגולריות. A פלוס B סינגולרית. אני רוצה דוגמה נגדית, זאת אומרת שאני צריכה A ו-B סינגולריות, כך ש-A פלוס B תהיה כן רגולרית, זאת אומרת הפיכה. המטריצה ההפיכה הכי פשוטה, נגיד מטריצת היחידה. אז אם אני מנסה להגיע למטריצת היחידה, למשל אני יכולה לקחת את זה, B, A ו-B, 0, 0, 0, 1, אוקיי? אז אתם רואים A פלוס B, זה בתואר שהיא תהיה הפיכה, זאת מטריצת היחידה. עכשיו A ו-B גם סינגולריות, כפי שאנחנו צריכים, מפני שלכל אחד יש בשורת אפסים או עמודת אפסים, ראינו שזה אחד תנאי מספיק לסינגולריות, אוקיי? אז A, B
סינגולריות, כן? כי כל אחד מכילה שורת או עמודת אפסים. ו a פלוס b שווה i הפיכה. אוקיי? טוב. אנחנו נמשיך עם ב', עם a סינגולרית ו-b רגולרית, האם a פלוס b סינגולרית. אז אם אנחנו חושבים שזה לא נכון, שוב צריך להציג דוגמה, כך ש-a פלוס b תהיה הפיכה. a סינגולרית ו-b רגולרית. אז אפשר למשל לקחת אותה a, וכאן אני רוצה ש-b תהיה רגולרית. אם אני רוצה b רגולרית והסכום תהיה רגולרית גם, אני יכולה למשל פה לקחת אחד כאן ואחד כאן, כן? a, b מטריצת היחידה, כן? אז ניקח ב, גם לא נכונה. אז למשל, אם a שווה ל-1, 0, 0, 0, ו-b שווה, רגע, מה אנחנו רוצים בסוף? שהסכום תהיה רגולרית. אוקיי, אז b שווה ל-1, 1, 0, 0, אז זאת סינגולרית, ו-b ברור שהיא הפיכה, כי זאת מטריצת היחידה, אבל a פלוס b, זאת 2, 0, 0, 1, כן? וראינו שמטריצה, זאת מטריצה אלכסונית, מטריצת אלכסונית שבה אלכסון אין אפסים, היא הפיכה. נכון? אז זה בדיוק עונה לשאלה, כי קיבלנו דוגמה נגדית, a פלוס b אינה סינגולרית, אוקיי? ולכן שתי הטענות לא נכונות. רגע, אני רוצה לראות אם יש תגובות מסוימות. אוקיי, אפשר גם, נכון. יש הצעות רבות לדוגמאות נגדיות. באמת, זה לא בעיה. טוב, אוקיי, אז נמשיך עכשיו עם השאלה הבאה, שאלה 2. זאת שאלה מאוד סטנדרטית, אז כדאי שנראה שאלה מהטיפוס הזה פעם. אז A, נתונה A, מטריצה מסדר N על N, זאת אומרת ריבועית, שמקיימת A בחזקת K שווה 0, כאשר K הוא מספר טבעי, כן? כלשהו, כן? א', k יכול להיות שווה ל-1, אגב, הוכח ש-a לא הפיכה. שוב, כשאני כותבת, תנסו לחשוב ולכתוב הצעות לתשובות. הוכח ש-a מינוס i הפיכה. אז כאמור, זה תרגיל מאוד סטנדרטי וכדאי שתכירו אותו. הוא יכול להופיע בכל מיני גרסאות מגוונות. אוקיי, אז זה אומר ש-a בחזקת k שווה 0, זאת אומרת שזאת מטריצה ריבועית שאחד מהחזקות שלה שווה למטריצת האפס, כן? לא יודעים איזה חזקה, אבל חזקה מסוימת. כן? כמובן, אם a בחזקת k שווה 0, אז כל החזקות גדולות מ-K, יהיו גם מטריצת שוות למטריצת האפס, כן? טוב, אז אני ממתינה קצת לתגובות חייתכם. אין תגובות, אז נחכה בסבלנות. תחשבו קצת לגבי א', מה הכלים שיש לכם כדי להוכיח שמטריצה לא הפיכה. בינתיים הייתי רוצה להימנע מדטרמיננטות, כן? עוד לא הגענו לנושא הזה. אפשר גם עם דטרמיננטות, נראה בחלק השני של המפגש היום. אותה שאלה, אבל איך פותחים אותה שאלה עם הדטרמיננטות?
עכשיו הייתי רוצה שנעשה משהו אחר, כן? אז מה זה יכול להיות? אוקיי. יפה מאוד. יופי, יופי. אז אבידר, כן? אבידר חשבת על הוכחת דרך השלילה, וזה מצוין, כן? זאת אומרת, אנחנו רוצים להוכיח ש-A לא הפיכה. כשאנחנו לא יודעים כל כך מה לעשות, אז כדאי לחשוב על דרך השלילה. זאת אומרת, נניח שהיא כן הפיכה, ונראה מה אפשר להסיק. אז מה שאומר אבידר זה הדבר הבא. נניח ש-A הפיכה, אם A הפיכה, אז כל חזקה שלה היא הפיכה. כן? ראינו בפעם הקודמת את המשפט הבא, שאומר שמכפלה של מטריצות הפיכות היא מטריצה הפיכה. זאת אומרת, אם A הפיכה, אז A בחזקת K היא הפיכה. אבל A בחזקת K זה מטריצת האפס, וכמובן מטריצת האפס היא מטריצה הכי סינגולרית שאפשר. בסדר? אז בזה פתרנו את הסעיף הראשון. יפה. אז נכתוב את הפתרון. א', דרך השלילה. אז נניח ש-A הפיכה, אז A בחזקת K הפיכה, כי מכפלה של הפיכות, אני כותבת בקיצור, היא הפיכה, היא מטריצת הפיכה. בואו נגיד מטריצת הפיכות, היא מטריצה הפיכה. אוקיי. אבל A בחזקת K שווה 0, ולכן מתקבל שמטריצת האפס הפיכה. אז כמובן שזה לא נכון, כן? סתירה. לכן A סינגולרית, לא הפיכה, זאת אומרת היא סינגולרית. יופי, טוב. אוקיי, אני מקווה שבינתיים יש לנו, אוי, יש לנו הצעות ל-A מינוס I. האמת שלסעיף ב' בדרך כלל אני נותנת רמז, אבל אני רוצה לראות אם מישהו חושב על משהו בלי הרמז הזה. רן, אני לא מבינה מה שאתה אומר. אתה טוען ש-A מינוס I שקולה למכפלה של I במינוס 1, ולכן רגולרית. מה? לא מבינה את הכוונה שלך. איך אפשר לראות שהיא שקולה למטריצת ה... זה לא נראה בכלל. למכפלה של I, שקולת שורות? A מינוס I זה A פלוס מינוס I, ואפשר... לא מבינה את הרעיון. טוב. אוקיי. אז אני אתן רמז, בסדר? אז רמז. תזכרו, יש זהות למספרים ממשיים מאוד שימושית. זו זהות שאני אחשום עכשיו. הרי אני נותנת אותה עבור המספרים הממשיים, אבל דיברנו על זה בפעם הקודמת, שבאמת יש זהויות נכונות עבור מספרים ממשיים, אבל בכלל לא נכונות עבור מטריצות, כן? וזה בא מהעובדה שהכפל של מטריצות הוא לא קומוטטיבי. אבל יש מקרים מסוימים שזה כן נכון, כשהמטריצות מתחלפות. אז אולי כאן זה כן יהיה נכון. על כל פנים, הזהות שאני מציע לכם, זאת הזהות הבאה. אם x מספר ממשי, אז מתקיים הדבר הבא, x בחזקת n מינוס 1 שווה x מינוס 1 כפול x בחזקת n מינוס 1 פלוס x בחזקת n מינוס 2 פלוס x פלוס 1. כן? אז תזכרו, כן, את הזהות הזאת. כן? היא חשובה באותה מידה כמו A פלוס B בריבוע, כי היא מצילה אותנו לעתים קרובות מאוד. אז
אם אני נותן את הרמז, אז כמובן, כנראה שזה גם נכון עבור מטריצות. מה תרגום למטריצות? במקום X אני ארשום A, במקום 1 אני ארשום I. אז בואו נראה מה אנחנו מקבלים. סעיף ב'. לפי הרמז נבדוק. אני כבר כותבת בצורה חיובית, כי אני יודעת שזה נכון, אז זה מה שאנחנו נוכיח, שמתקיים עבור כל מטריצה A ריבועית, כן? הדבר הבא, זאת אומרת ש-A בחזקת N מינוס I שווה A מינוס I כפול A N מינוס 1 פלוס A N מינוס 2 פלוס A פלוס I, אוקיי? טוב, איך עושים? זה נורא פשוט. מתחילים מהגרף השני, פותרים סוגריים לפי החוק הפילוג, כן? תעשו זאת, כן? אני משאירה לכם לבדוק את זה. זה פשוט מאוד. אני חוזרת. אתם מתחילים מהגרף הימני, פותרים סוגריים לפי חוק הפילוג, והכל מצמצם בצורה מאוד נחמדה, ונשאר A בחזקת N מינוס I. אז יש לנו הנוסחה הזאת, בסדר? אז למה היא מעניינת? היא מעניינת כי פה הנתון בתרגיל הוא ש-A בחזקת N שווה 0, נכון? יופי, אז אם A בחזקת N שווה 0, אם אני מורידה את החלק הזה, כן? אז אנחנו מקבלים ש-I או מינוס I, פחות או יותר אותו דבר, שווה A מינוס I, המטריצה שאנחנו רוצים להוכיח שהיא הפיכה, כפול מטריצה מסוימת. אז זה נהדר, כן? כי ראינו בפעם הקודמת שוב שאם A, B שווה I, ו-B, A שווה I, אז A הפיכה ו-B ההופכית של A. בסדר? שוב היום נראה שאין צורך לבדוק גם ש- BA שווה I, זאת המסקנה 3.48 שנקבל בעזרת הדטרמיננטות, כך שאולי היום נדלג על, על הבדיקה הזאת שהקפדנו לעשות בפעם הקודמת, אוקיי? טוב, אז נתקדם. האם יש שאלות? רגע. A לא מטריצת האפס, רן. A בחזקת K יכולה להיות מטריצת האפס, אבל A לא מטריצת האפס. כן, אז אני פותחת סוגריים פה, כן? בואו נרשום הערה להעביר את, את העניין, כן? ייתכן ש-A בחזקת K שווה אפס עבור K מסוים, אך K-A שונה מ-0. כן? תיקחו לדוגמה A שווה מטריצה 3 על 3. תמיד אני נותן 2 על 2, אז תראו, אפילו 3 על 3, 0, 0, 0, אפילו אני יכולה לשים פה 1, 0, 0, בסדר? אז תראו ש-A בחזקת 3, מטריצת ה-0, ואם אני לא טועה, כן? בואו נראה, A בריבוע זה 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, כפול 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, כן? זאת אומרת, תק 0, 0, זה לא טוב. פה, מה קורה פה? זה פה מתנגש, אז פה נשום 0, סליחה. למה? אוקיי, אז ככה זה צריך להיות יותר טוב, כמובן. אני אפרק. אוקיי, בואו נרשום. עוד פעם, אז זה בסדר, זה גם בסדר, וכל השאר אפסים. אז זה לא טוב.
רגע. אני רוצה לבנות דוגמה נגדית. שנייה. למה זה לא טוב? אם אני אכתוב פה אחד. אני יכולה לקחת 2 על 2 וזה לא תהיה בעיה. אבל אתם רואים כבר ש-A בריבוע, כן? בדוגמה הזאת, A בריבוע שווה 0. רציתי לתת דוגמה ש-A בשלישית שווה 0, אבל A בריבוע שונה מ-0. פשוט עכשיו לא יוצא. הנה, זה טוב, נכון? לא. רגע, הנה פה זה פה. 0. אוקיי, פה. רק שנייה, אני אנסה פעם אחרונה, ואחרת נספק ב-A בריבוע. זה נותן 0, זה נותן 0, אבל זה בסדר, הייתי בסדר קודם, פשוט רציתי לקבל משהו שונה מ-0. אז מההתחלה היה נכון, מה שרשמתי. סתם בלבלתי. אוקיי, בסדר? טוב. עכשיו, אם נכפיל A בריבוע כפול A, זה יהיה A בשלישית, זאת אומרת 0, 0, 1, כן? 0, 1, 0. אני חזרתי, כן? תשימו לב פה, עם כל השינויים שלי, למקורית. היא הייתה בסדר, סתם התבלבלתי. אז אני מקבל 0, 0, 0, וכל השאר 0. כן? אז רק רציתי לתת דוגמה, כן? ש-A שונה מ-0, A בריבוע שונה מ-0, ו-A בשלישית שווה 0. זה בשביל כמה מכם שלא הבינו שיכול להיות ש-A בחזקת K שווה ל-0, אבל A שונה מ-0. בסדר? טוב, אז נמשיך בתרגיל. סעיף ב'. טוב, מה אמרנו? אמרנו שנשתמש בזהות ובנתון ש-A בחזקת K שווה 0, כן? אז כמובן נשתמש בזהות, לא עם N כפי שכתוב, אבל עם K, זה לא משנה. אז אנחנו מקבלים שככה, AK מינוס I שווה A מינוס I כפול A בחזקת K מינוס 1 פלוס A בחזקת K מינוס 2 פלוס A פלוס I. עכשיו AK שווה ל-0, ולכן יש לנו, אם אני קוראת לזה B, אז יש לנו ש-A כפול מינוס B שווה I, נכון? אוקיי, אז תבדקו, אני מבקשת שתבדקו שמתקיים. מינוס B כפול A שווה I. עוד פעם, זה חישוב פשוט מאוד. אתם כותבים מינוס B, מה שיש לנו פה, כן? מינוס כפול כל המטריצה הגדולה הזאת, כפול A, ואם תפתחו את הסוגריים, תקבלו את I, כן? זה לא קשה בכלל. אז לסיכום, A כפול מינוס B שווה I, וגם B מינוס B כפול A שווה I, ולכן זאת אומרת ש-A הפיכה ו-A מינוס 1 זה בדיוק מינוס B, זאת אומרת מינוס A בחזקת K מינוס 1 פלוס A בחזקת K מינוס 2 פלוס I. בסדר? זה הכל. ובזה, נו, אחד קודם, עוד אחד קודם, איפה זה היה? פה? אוקיי, כאן, כן, סיימנו את ההוכחה. אז
אני מזכירה, אני מסכמת מה שהוכחנו. הוכחנו משפט בעצם, שאם יש לנו מטריצה ריבועית, שאחד מהחזקות שלה היא מטריצת האפס, אז המטריצה עצמה היא סינגולרית, אבל A פחות I היא הפיכה. אגב, A פחות I או I פחות A זה אותו דבר. אם זאת הפיכה, גם I פחות A הפיכה, כי זה רק להכפיל במינוס 1, ובפעם הקודמת למדנו שאם A הפיכה ולמדה הוא סקלה שונה מ-0, אז למדה A גם הפיכה. אז כאן תיקחו למדה שווה מינוס 1, למעבר מפה לכאן. בסדר? למדה מינוס 1. טוב, האם זה ברור? תשאלו אם יש שאלות, משהו לא ברור או לא מובן עד הסוף. אוקיי, אז אלה תרגילים, אתרים שרציתי לעשות עד כאן. עכשיו נשתמש במשפטים נוספים להמשך. אני רוצה לדבר על פעולות, מטריצות אלמנטריות. כן? מטריצות אלמנטריות, ונגיע גם למשפט החשוב ביותר, 3.33, נכון? כן, הוא מסכם הרבה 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 תכונות של מטריצות הפיכות. טוב, אני אעצור כמה שניות לראות אם משהו מתרחש. טוב, אני חושב ש... טוב, נראה לי שהכל בסדר. טוב. אוקיי, אז דבר ראשון, מה זה מטריצה אלמנטרית? אני רוצה קצת לסכם, למרות שקראתם בעצמכם, אבל זה קצת עדין ואני רוצה שיהיה ברור לכולם. מטריצה אלמנטרית היא פשוט מטריצה שמתקבלת מטריצת היחידה על ידי פעולה אלמנטרית אחת. אני לוקחת I ומבצעת פעולה אלמנטרית אחת בלבד ומקבלת מטריצה שאני רושמת פי של I. אז המטריצה הזאת נקראת מטריצה אלמנטרית, בסדר? יש מטריצות אלמנטריות מכל סדר שאנחנו רוצים. אפשר לקחת I, מטריצה מסדר 2 על 2, יחידה מסדר 2 על 2, 3 על 3 וכו'. מה כל כך טוב במטריצה אלמנטרית? שהיא בעצם מטריצה הפיכה. כן? אז יש לנו ככה משפחה ענקית של מטריצות הפיכות, כל המטריצות האלמנטריות. בסדר? עכשיו, מכיוון שמכפלה של מטריצות הפיכות היא הפיכה, אז כל מכפלה של מטריצות אלמנטריות היא תהיה מטריצה הפיכה. אז זה לא זניח בכלל. דבר שני, זה המשפט הבא, שבעצם הוא לא כל כך מופיע כמשפט בספר, אבל הוא חשוב ביותר. אני רושמת בדיוק בנספח, כן, הדרכה, זה רשום, כן, ואני רושמת כאן איפה תמצאו אותו. זה מסקנה זין בעמוד 52 בספר, כן? והיא אומרת את הדבר הבא, נניח ש-A ו-B, שימו לב שהמטריצה, המסקנה הזאת נתונה בספר עבור מטריצות ריבועיות, אבל בלי שום שינוי בהוכחות, אפשר לקחת כמעט ולא, אפשר לקחת מטריצות מסדר M על N, כפי שציינתי בנספח, נספח הדרכה. אז אני מנסחת עבור A ו-B מטריצות M על N. אז היא אומרת את הדבר הבא, A ו-B, שתי מטריצות, הן שקולות שורות, אם ורק אם קיימת P הפיכה, כך ש-B שווה PA. זה באמת מאוד מעניין. זה מאוד מעניין כי עד כאן, כשאנחנו עושים דירוג מטריצות, אז אנחנו עוברים ממטריצה מסוימת למטריצה אחרת,
כן, מאותו סדר, אבל זה לעבור ככה על ידי שלבים. מה שפה מעניין שבעצם יש לנו שוויון, כן? אנחנו, יש שוויון שמקשר בין B, שמקשר את B ו-A, כן? אוקיי. עכשיו, מי זאת ה-B? ה-B, ה-P הזאת, היא מתקבלת באופן הבא. אם A שקולה תשורות ל-B, זה אומר שאני עוברת מ-A ל-B אחרי סדרה של פעולות אלמנטריות, כן? זאת פי 1 של A, על פי 1 של A אני מפעילה פי 2, לטה-טה-טה-טה, ככה עד הפעולה האחרונה, פי K, שתהיה B, נכון? אז ההוכחה בספר, כן, מראה שבעצם P מתקבלת בתהליך דומה. הפי המתאימה לשוויון שרשמתי לפני רגע. תיקחו את I ותבצעו על I את הפעולות שהפעלתם, שביצעתם על A. אז פי 1, אחר כך לתוצאה תפעילו את פי 2, טה-טה-טה-טה, פי K, והמטריצה הזאת היא בעצם התוצאה של הביצוע של כל הפעולות האלמנטריות לפי אותו סדר שביצענו אותם כאשר עברנו מ-A ל-B. זאת אומרת, פי 1 של I, על זה אני עושה פי 2, על זה טה-טה-טה-טה, עד זה אני עושה פי K, בסדר? אז המטריצה הזאת היא בעצם B. עכשיו, בנוסחה הזאת, אם אני לוקחת A מסדר M על N ו-B היא מסדר M על N, כדי שאני אוכל להכפיל P ב-A, כן? P צריכה להיות, היא ריבועית הרי, כן? אז P צריכה להיות מסדר M על M, נכון? זאת אומרת, אם אתם רוצים לחשב את המטריצה P הזאת, כן, פה, אנחנו אמרנו שהיא מסדר M על M, אז אנחנו צריכים להתחיל פה מ-I, מטריצה I מסדר M על M. אז כאשר יש לכם מטריצה לא ריבועית, אז תעשו את החשבון. אם אתם רוצים ש-P יהיה שווה ל-PA, אז מה צריך להיות הגודל של P כדי שזה יעבוד, כדי שהמכפלה תהיה מוגדרת. אז בתנאים האלה אנחנו מקבלים את P, בסדר? טוב, אפשר להראות גם מתקיים הדבר הבא, ש-P היא בעצם המכפלה של המטריצות האלמנטריות המתאימות לכל הפעולות. אז המשפט הזה די מקשים, כן? וההוכחה שוב בספר, וחשוב להבין, כן? פי 1 של I. אז למה זה מעניין שאני אכתוב את זה? זה מעניין כי זה מוכיח מיד ש-P הפיכה. הרי כל אחד פה היא מטריצה אלמנטרית. אז מכפלה של מטריצות אלמנטריות היא מטריצה, מכפלה של מטריצות הפיכות היא מטריצה הפיכה, ולכן P הפיכה, כן? אוקיי, אז כך לא הוכחנו את הכל, אבל אני תיארתי את השלבים בהוכחה, וחשוב מאוד שתזכרו את ה... עניין הזה שנותן את החישוב של פי. בסדר? טוב, אז אוקיי, אולי נראה דוגמה. אני במהירות שאלה כזאת. נתונה המטריצה A 1, 0, 1 2 מינוס 1, 0. כן? כפי שאתם רואים, זאת מטריצה מסדר 2 על 3, כן? אז למצוא מטריצה הפיכה, P, ומטריצה מדורגת קנונית, B, כך ש-B שווה PA. אוקיי? אז בדיוק שימוש במה שראינו לפני כמה רגעים.
אני אחכה קצת תגובות, בינתיים אני קוראת אם יש שאלות מכם. אוקיי, ראיתי כמה תגובות, נראה לי, אני מקווה שעכשיו זה ברור, לפי מה שאני קוראת, נראה לי שהבנתם, כן, ש-P זאת מטריצה ו-Phi, כן, האות היוונית מסמנת את, את הפעולה, כן, הפעולה שאנחנו, Phi של A היא המטריצה שמקבלת מ-A אחרי הפעלה של Phi. טוב, אוקיי, אז בואו נתחיל. נראה לי שיש מישהו פה שאומר משהו. אוקיי, יפה יפה תומר. תומר אתה בכיוון. אוקיי, אז בואו נעשה קצת אנליזה של המצב פה. לפי מה שראינו קודם, אם P שווה PA ו-P הפיכה, המשפט שראינו קודם הוא דו-כיווני, אז אם B ו-A קשורות על ידי הנוסחה הזאת, זה אומר שבעצם הן שקולות שורות, הן שקולות שורות, ו-P היא המטריצה שמתקבלת מ-A, מ-I, אחרי שאנחנו מבצעים בדיוק אותן פעולות כמו האלה שאנחנו מבצעים מ-A ל-B. אז בקיצור, כדי, אם A היא מטריצה מדורגת קנונית, צריך לדרג את A עד שמגיעים למטריצה קנונית, ולעשות אותו דבר על I, ואז נקבל את P. בסדר? אוקיי, אז נזרז את העניינים. אני הכנתי את החישובים, הם לא מסובכים, אבל אני מעתיקה מה שכתוב אצלי. אוקיי, אז כאן אתם עושים R2 הופך להיות R2 פחות R1, מקבלים 1, 0, 1, 0, מינוס 2, מינוס 1. אתם רואים שהיא מדורגת, זה לא מספיק, אני רוצה שהיא תהיה קנונית, זאת אומרת שכאן צריך להיות 1. אז R2 הופך להיות מינוס חצי של R2, ומקבלים 1, 0, 1, 0, 1 וחצי. וזאת תהיה B, כי היא מטריצה קנונית מדורגת, אוקיי? יפה. אז עכשיו אני אעשה אותו דבר, אני אעשה אותו דבר על מטריצת היחידה, ואני חושבת איזה מטריצה יחידה, פה זה מסדר A היא מסדר 2 על 3, אם אני רוצה להכפיל, אז P צריכה להיות מסדר 2 על 2, נכון? יפה, אז אני לוקחת I2, 1, 0, 0, 1, ואני אבצע בדיוק אותן פעולות כמו פה, זאת אומרת 1, 0, מינוס 1, 1, אני ממשיכה, אני עושה את הפעולה השנייה, 1, 0, חצי, מינוס חצי. וזאת P, בסדר? תבדקו, בדיקה, תמיד כדאי לבדוק את עצמך, את כל, שתבדקו את עצמכם. זאת אומרת, נבדוק שמתקיים, נוודא ש-B שווה PA. כן? אז P זה מצאנו 1, 0, חצי מינוס חצי, כפול 1, 0, 1, 1 מינוס 2, 0, ובהחלט אם אתם מכפילים, אז אתם רואים שזה באמת המטריצה B. כן? זאת B. כן? אז הצלחנו. טוב, אוקיי, אז זה כדי שתבינו, זה רק תרגיל שקצת מבהיר את הנושא הדי, הנושא המופשט הזה עם כל הסימונים והתכונות מטריצות אלמנטריות.
אז למה זה טוב? זה טוב להמון דברים, כפי שתראו למשל במטריצות אלמנטריות, אבל זה גם טוב מאוד לחישוב של A מינוס 1. כי מסתבר ששימוש מטריצה A היא הפיכה, ריבועית כמובן, אם ורק אם A שקולת שורות למטריצת היחידה. זה משפט שהוכר בספר. אז מה זה אומר? זה אומר שבעצם, כן, יש מטריצה P, כך ש-A, כך ש-I שווה P-A, כן? ומוכיחים בעצם ש-P, ה-P הזאת, זה בעצם A מינוס 1. צריך לבדוק שזה נכון בשני הכיוונים. בספר מוכיחים שבעצם זה המצב, ולכן יש לנו שיטה לבדיקת הפיכות. איך? נניח שנותנים לכם איזושהי מטריצה ורוצים לדעת באופן מפורש עם חישובים, עם מספרים, כן? לא תרגיל תיאורטי כמו כפי שעשינו קודם. אתם רוצים לדעת אם היא הפיכה או לא. אז אחד השיטות זה בעצם לראות אם היא שקולת שורות למטריצת היחידה. אז אתם מדרגים אותה ורואים האם היא שקולת שורות למטריצת היחידה. כן, מדרגים, האם אפשר להגיע למטריצת היחידה? אם אפשר להגיע למטריצת היחידה, זה אומר שהיא הפיכה. אם בדרך אתם רואים כבר שיש שורת אפסים, שיש שתי שורות תלויות לינארית, אז כמובן היא לא תהיה שקולת שורות למטריצת היחידה, ואז אפשר להגיד כבר שהמטריצה לא הפיכה. וכדי לחשב את A מינוס 1, אז עושים אותו דבר עם I. ולכן מכאן השיטה לדרג מיד, מההתחלה, אפילו אם לא ידוע, לפני שיודעים אם A הפיכה או לא, מדרגים AI, ככה, אחד ליד השני, כך שאם באמת היא תהיה הפיכה, אז מיד אנחנו נקבל, רגע, נקבל כאן I, A תהפוך להיות I, ו-I תהפוך להיות P, אבל P זה A מינוס 1, ונקבל את A מינוס 1, בסדר? אם היא לא הפיכה, אז עשינו קצת עבודה מיותרת, אבל לעומת מה שאפשר להרוויח, אם היא כן הפיכה, זה שווה. אני לא אעשה דוגמאות כאלה, זה סתם דוגמאות חישוביות מאוד פשוטות. יש בספר, כן, דוגמאות, בעמוד, כן, דוגמאות. בעמוד 54-55, אתם צריכים לתרגל, אם עוד לא עשיתם זאת, תתרגלו בעצמכם, כן, ותנסו, תעשו חישובים כאלה. אוקיי, אז טוב, נעשה תרגיל עכשיו. שאלה הבאה. לא. אני חוזרת בי, אני רוצה קודם כל להגיד כמה מילים על משפט מאוד חשוב, משפט 3-33. בבקשה, תפתחו את הספר בעמוד, אני רוצה שנסתכל על כמה דברים, אין זמן להתעכב יותר מדי, אבל אני מאוד מבקשת, או בסוף, או בפול יותר נוח פשוט לתת את עמוד הזה, אבל באמצע הספר יש יותר פרטים, המשפט הזה. אז המשפט הזה הוא מאוד חשוב, כי הוא נותן תנאים, קריטריונים להפיכות. להפיכות של מטריצה ריבועית A. איך לבדוק? קריטריון זה אומר שזה תנאי הכרחי ומספיק. זאת אומרת, אם A הפיכה, אז תכונה מסוימת מתקיימת, ולהפר, אם התכונה הזאת מתקיימת, אז אפשר להסיק מכך ש-A הפיכה. אז קודם כל, כאן ברשימה של כל התנאים האלה, כל אחד מהתנאים, מאלף עד י' א', כל אחד מהתנאים האלה שמופיעים ב-33, הוא תנאי הכרחי ומספיק. מספיק שאחד מהתנאים האלה מתקיים,
כדי להשיג ש-A הפיכה. ואם A הפיכה, אז כולם מתקיימים, כמובן. בסדר? יש כאלה שכבר ראינו, א', ב', A שקולת שורות למטריצת היחידה, ג', אנחנו יודעים. אני רוצה לציין במיוחד סעיף ה' וז', בוא נדבר על ז' קודם, כי זה מערכת הומוגנית, להגיד סעיף, מה אמרנו? סעיף ג' חשוב, כולם חשובים, אבל במיוחד סעיף ג', לא סעיף ג', סעיף ג' אנחנו יודעים, זה חשוב, אבל אנחנו יודעים כבר מהגדרה, ב', ה', כן, ז', ח', ט', כן, אני מציין אותם כי כל אחד מהם זה סוג אחר של תנאים. מתייחס לזה שהיא שקולת שורות למטריצה אחרת. ה' אומר, ה' וז', היא מקשר את ההפיכות למשוואות, לפתרונות, מספר פתרונות של מערכת AX שווה 0. כן? אז זה מעניין. אז זין אומר שיש פתרון יחיד, זאת אומרת, הפתרון הטריוויאלי בלבד למערכת הזאת, אם ורק אם A הפיכה. כן? וכאן זה אותו דבר, אבל עבור AX שווה B. אז זה מעניין מאוד, כן? ח' וז', ח' וט', מתעסקים בדברים אחרים. זאת אומרת שהעמודות או השורות הן של A בלתי תלויות לינארית. זאת אומרת, אם השורות של A בלתי תלויות לינארית, מספיק, אז אני יכולה להשיג ש-A הפיכה, ולהפך. כן? אז במקום תלוי לינארית, תלות לינארית, אני יכולה לדבר על פריסה, אני יכולה לדבר על בסיס, הכל שקול, תסתכלו טוב טוב בספר בעניין הזה. אוקיי, אז זה מה שרציתי לספר לפני שנתחיל את התרגיל הבא. עוד דבר אחרון, זה גם, שימו לב, זה גם קריטריונים, אנחנו מקבלים מזה קריטריונים לסינגולריות של מטריצה, כן? אם אני יודעת ש-A, העמודות של A, תלויות לינארית, אז אני יכולה להגיד ש-A סינגולרית. זאת אומרת שאם אני יודעת שיש אינסוף פתרונות למערכת AX שווה 0, מיד אני מסיקה ש-A סינגולרית. זאת אומרת שזה עובד בשני הכיוונים, גם בשביל המטריצות סינגולריות וגם בשביל המטריצות ההפיכות, כי עוד פעם, מדובר על תנאים מספיק והכרחי. טוב, אני חושבת שזה כל מה שרציתי להגיד. ונעבור עכשיו לשאלה הבאה. אז שאלה, למצוא מטריצה A מסדר 2 על 2, כך ש-A כפול 1, 1 שווה 3, 1, ו-A כפול 1, 3 שווה 2, 3. זאת השאלה. תחשבו, שנייה. אני ממתינה אל הצעות. כן. טוב, אוקיי, אז נחזור לענייננו. כמובן, מטריצה שמדובר על מטריצה A 2 על 2, אז אפשר להגיד, ניקח A שווה ABCD, נכפיל את 2
המטריצות האלה, נקבל 3-1, נעשה אותו דבר, וככה נקבל 4 מערכת של 4 משוואות ו4 נעלמים. אני רוצה להראות לכם משהו אחר כאן. אנחנו מסתמכים כאן על תכונה של המכפלה שראינו בפעם הקודמת. אם אני אומרת ש-a כפול 1-1 שווה 3-1, זה בעצם, אני יכולה לרשום בצורה הזאת. a כפול עמודה ראשונה של מטריצה, 1-1, זה יהיה 3-1. כן? אני אכתוב, אני אפרש את זה כמכפלה של שתי מטריצות ריבועיות מאותו סדר. ו-a כפול עמודה הזאת זה 2-3. נכון שאתם זוכרים? שאם אני מכפילה שתי מטריצות, העמודה הראשונה של הכפל, זה, של המכפלה, זה בעצם המכפלה של A בעמודה הראשונה של המטריצה השנייה. ואותו דבר לגבי השנייה, עם ה... אז להגיד 1 ו-2, זה בעצם שקול לתנאי הזה. אוקיי? אני מדברת עכשיו בשפה של מכפלה של שתי מטריצות. אז מה טוב בזה? אני רוצה את ה-A. אני רוצה, אם אני רוצה את ה-A, אני לא רוצה מה שיש לי יד, כן? אז דרך כלל, אני רוצה לבודד את ה-A. אז הבנו בשבוע שעבר, לא, במפגש הקודם, בשבוע עבר הרבה זמן מאז. עוד פעם, אם אני רוצה לבודד את ה-A, אני יכולה להכפיל, אם אפשר, בצד ימין, באופכית של המטריצה 1-1-1-3, אם המטריצה הזאת הפיכה. אני חוזרת. אם יש לנו, אני אכתוב פה משהו, אם AB שווה C, אם B הפיכה, אז אני יכולה לרשום AB, B מינוס 1, שווה C, B מינוס 1. עכשיו, אני, רק בתנאי ש-B הפיכה כמובן, אני לא יכולה לעשות את זה סתם. עכשיו, B, B מינוס 1, זה מטריצת היחידה. אז אני מקבלת ישר ש-A זאת המכפלה של C ב-B מינוס 1, נכון? אוקיי. אז זה התוכנית שיש לי בראש, אבל איך לדעת שהמטריצה הזאת הפיכה? למה המטריצה הזאת, איך אפשר לבדוק שהמטריצה הפיכה? אז אני יכולה להשתמש פה במשפט 3.33. הוא אומר שההפיכה, אם ורק אם, למשל, העמודות של המטריצה בלתי תלויות לינארית. וכאן יש רק שני וקטורים. שני וקטורים זה מאוד קל לבדוק את ההתלות. שני וקטורים הם בלתי תלויים, אם ורק אם, הם לא פרופורציונליים. אז אתם רואים באופן ברור ששני הוקטורים האלה, שתי העמודות האלה לא פרופורציונליות, לכן הן בלתי תלויות לינארית, ולכן על פי 33 סעיף ט', נדמה לי, שורות. טוב, אני רוצה את העמודות, סעיף ח', ולא משנה, אפשר גם את השורות. לפי ח', המטריצה תהיה הפיכה. ואז אני יכולה להפוך אותה ולהכפיל, וככה לחשב, בסדר? אז זו דרך אחרת, כן? אז נכתוב מה שסיפרתי עכשיו. אולי ניתן שמות, זה יהיה יותר נוח. המטריצה הזאת, אני קוראת לה B, וזאת C. אוקיי. מאידך, עמודות A, של B, בלתי תלויות לינארית, כי לא פרופורציונליות. לכן, על פי 3.33 ח', B הפיכה, נובע מכאן, ש... AB שווה C גורר ש-A, B, B מינוס 1 שווה C, B מינוס 1, זאת אומרת ש-A שווה C, B מינוס 1. בסדר? אם אתם עושים את החשבון, אתם מקבלים, כן, אחרי חישוב, לאחר חישוב, כן, עשיתי את החשבון,
של b מינוס 1, אתם מקבלים ש-a זה 3, 2, 1, 7, כפול 3 חצאים, מינוס חצי, מינוס חצי, חצי, זאת אומרת 7 חצאים, מינוס חצי, מינוס 2 ו-3. אוקיי? טוב, כמובן, אפשר, כפי שהסברתי לכם, אפשר לעשות אחרת ולפתור את המערכת המתאימה. כאן רציתי להראות אפשרות אחרת. עוד שימוש נוסף בהפיכות. זה השאלה הבאה. האם הוקטורים אפס, אפס, אחד, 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 מינוס שתיים, אחד, אפס, ואפס, אחד, מינוס אחד, אפס, מהווים בסיס ל-R4. טוב, זה מאוד סטנדרטי. פשוט אני רוצה להראות לכם כאן דרך אחרת בעזרת המשפט הזה שראינו כרגע, 3.33. אני חוזרת על דברים שכבר ראינו כמה פעמים. כדי להוכיח שזה בסיס, כן? מכיוון שיש 4 וקטורים ב-R4 ממימד 4, מספיק להראות, להוכיח שאת ההתלות, כן, שהווקטורים האלה בלתי תלויים לינארית. בסדר? אוקיי. אז מה עושים שרוצים לבדוק שהם בלתי תלויים לינארית? רושמים אותם בעמודות, כן? רק אני מזכירה לכם, דרך אחד שלמדנו עד עכשיו, מה שאנחנו עושים, רושמים את הווקטורים בעמודות. ומדרגים, אם יש פתרון הטריוויאלי בלבד, כן? זאת אומרת, אם המטריצה שכולת שורות למטריצת היחידה, יש פתרון יחיד. אוקיי. ולכן הם בלתי תלויים. דרך שתיים, לפי מספר, לפי שלוש, על פי 3.33, כן? העמודות, אם אנחנו רושמים אותן בעמודות, אז העמודות בלתי תלויות לינארית, אם ורק אם משהו, המטריצה הזאת, כן, היא הפיכה, זה שקול להגיד ש... רגע, המשוכלפת של ההפיכה. אם המשוכלפת של ההפיכה, זה אומר שהשורות, העמודות, של A הם השורות של המשוכלפת, זאת העמודות האלה, הן הופכות להיות שורות. כן? בקיצור, אפשר לרשום את הוקטורים האלה בשורות ולדרג עד שברור, עד שקילות. למטריצת היחידה, כן? ברגע שרואים שהמטריצה מדורגת וללא שורת אפסים, אז זה גם מספיק. אין צורך להגיע למטריצת היחידה, גם על זה דיברנו, כן? כן? במעבר, בהסבר, כן? שנתתי לכם, הסתמכתי על זה שאם A הפיכה, כן? אני חוזרת, אני מסבירה שוב, אני כותבת A, פה אני רושמת אותם בעמודות ככה, כן? זה מה שלמדנו עד עכשיו. אבל להגיד שהיא שקולת שורות למטריצת היחידה, זה בעצם שקול להגיד ש-AT, כן? T הפיכה. עכשיו, מי זה AT? AT זאת המטריצה שמתקבלת
על ידי עמודות שבשורות, אני רושמת את העמודות פה. כן? בקיצור, כדי לבדוק את ההתלות, אני יכולה לרשום את הוקטורים בשורות ולדרג בצורה כזאת. נשתמש בהמשך הרבה מאוד. בעצם זה מאוד נוח לרשום את הוקטורים ככה בצורה בשורות ולדרג עד שמגיעים למטריצת היחידה בלי לעשות שיקולים אם יש רק המטריצת פתרון טריוויאלי בלבד. כאן אנחנו כבר לפי השיטה אנחנו יודעים שזה מה שיקרה. טוב. התרגיל האחרון, אחרון על מטריצות הפיכות בינתיים. ואחר כך נעבור לדטרמיננטות, אבל אני לא יכולה לדלג על התרגיל הבא, הוא ממש מעניין. האם יש שאלות או משהו? טוב, אוקיי. אז שאלה הבאה, אחרונה לגבי היחידה 4, ואחריה נעבור ליחידה 5 על דטרמיננטות. אוקיי, אז נתונות שתי מטריצות, מטריצה A מסדר 7 על 8 ומטריצה B מסדר 8 על 7. אוקיי? צריך להוכיח ש-BA לא הפיכה. זאת אומרת, סינגולרית. אז תחשבו שנייה. אפשר יותר משנייה, אבל לא כל כך הרבה שניות. שעתיים זה ממש קצר, לצערי. שימו לב שכאן יש לכם שתי מטריצות לא ריבויות, אבל המכפלה BA, חשוב לראות מה הסדר שלה, כי מטריצה, אפשר לדבר על הפיכות או אי הפיכות, רק עבור מטריצות ריבויות, אחרת אין לזה שום משמעות. כן? אז B היא מסדר 8 על 7, A מסדר 7 על 8, זאת אומרת, המטריצה BA ריבועית מסדר 8 על 8. בסדר? ואנחנו רוצים להוכיח שהיא לא ריבועית. אז משפט 333 נותן לנו הרבה רעיונות לגשת לבעיה הזאת. כן? כי אמרנו שזה קריטריונים. אז מספיק להוכיח אחד מהדברים שיש, אחד מה... דברים שמופיעים, אחד התנאים שמופיעים ב-33 על מנת להסיק ש... לא, מספיק להוכיח שאחד מהדברים ב-33 לא מתקיים כדי להסיק ש-BA סינגולרי, נכון? אוקיי, מה קורה? אדר אומר שבעצם אם A ו-B לא ריבויות, אז אין לא הפיכות ולמכפלה לא הפיכה. המושג של הפיכות עבור מטריצה לא סינגולרית, לא ריבועית, לא קיים בכלל, אז אין על מה לדבר. השאלה בכל זאת נשאלת מפני שהמכפלה, אף אחד מהם לא... אנחנו לא יכולים לדבר על הפיכות עבור אף אחד מהם כי הם לא ריבויות, אבל המכפלה היא כן ריבועית. אז השאלה רלוונטית. אז יכול להיות שבאמת המכפלה כן
כן תהיה, כן תהיה הפיכה. אוקיי. אז כאן אנחנו רוצים להוכיח שהיא לא הפיכה. ואין לנו שום דבר, כן? אנחנו יודעים מהר עמודות, הר השורות, אין. אז מכל הדברים שציינתי ב-33, אולי העניין של, של מערכת משוואות יכול לעזור לנו. אם אנחנו משתמשים ננסה להשתמש בסעיף זין, כן? סעיף זין של 3.33. סעיף זין 3.33. הוא אומר ש-A הפיכה, במטריצה הפיכה, אם ורק אם, כן, יש רק פתרון טריוויאלי למערכת ההומוגנית המתאימה לה. אז אם כאן אנחנו נמצא פתרון לא טריוויאלי, אז נוכל להשיג שהמטריצה לא הפיכה. אז זה הכיוון, כן. אז תחשבו על זה, הסעיף על זה, הסעיף הזה הוא לעתים קרובות שימושי. אוקיי, אז כפי שאמרתי, נתבונן במערכת ההומוגנית BAX שווה 0. והמטרה שלי היא להוכיח, נראה שקיים פתרון לא טריוויאלי לכוכבית. כוכבית זאת. Okay. טוב, אז מה לעשות? איך לעשות דבר כזה? אז נחזור לנתונים, כן? אנחנו יודעים את זה ואת זה. ואנחנו מסתכלים, אני מעתיקה פה, שזה יותר נוע, BAX שווה 0. מישהו יש רעיון? בואו נראה. הבדיחות של תומר לא כל כך מעניינות. תודה רבה. אנחנו לא יודעים בכלל אם יש שורת אפסים או לא. אז אנחנו לא יכולים לדבר על להגיד משהו פה, כן? להגיד יש שורת אפסים ויש פתרון לא טריוויאלי. איך אנחנו יודעים מה קורה ב-BA? אין נתונים. טוב, אז שימו לב שאם ראינו משהו כזה, עסקנו בה במערכת כזאת בפעם הקודמת, BAX שווה 0. אם לוקחים, אם C, נעזור לזה, אם C פתרון של AX שווה 0, כן? אז מה מתקיים? מתקיים ש-AC שווה 0. ואז BAC שווה 0, כן? זה מה שראינו בפעם הקודמת. זאת אומרת שכל פתרון של AX שווה 0 הוא פתרון של BAX שווה 0, נכון? אוקיי. אז מה מיוחד ב-A? היא מסדר 7 על 8. זאת אומרת, מספר המשוואות קטן ממספר הנעלמים. ראינו בזמנו משפט 12, שאומר שאם, אנחנו פה, לא פה, שאם מספר המשוואות קטן ממספר הנעלמים, אז יש פתרון לא טריוויאלי למערכת ההומוגנית.
אז על פי משפט 2.12, כיוון, בואו נכתוב ככה בקיצור, 7 קטן מ-8, הכוונה שמספר המשוואות קטן ממספר הנעלמים, קיים C שונה מ-0 פתרון של AX שווה 0, ולכן פתרון של BAX שווה 0. פתרון לא טריוויאלי. לכן, על פי 33 ZBA לא הפיכה. טוב. אוקיי. בואו נראה אם יש שאלות. אוקיי, אז קודם מישהו שאל על מה שאמרתי לגבי השורות ב... לא יודעת איפה זה עכשיו. כאן. שעדיף לפעמים לרשום לפי השורות מאשר עמודות. מדוע? כי אם אני רושמת לפי השורות, אז אני יכולה להגיד ישר לפי 3.33, אנחנו יכולים להסיק ש-A לא הפיכה. זה פשוט הפעלה של 3.33 ולהסיק ש-A לא הפיכה. אם אנחנו לא רושמים בעמודות, אנחנו צריכים להתחיל את כל הסיפור של למדה 1 V1 פלוס למדה 2 V2 פלוס למדה K VK שווה וקטור 0. אין פתרון טריוויאלי, יש פתרון טריוויאלי בלבד, לכן כל המקדמים שווים ל-0, ולכן V1 עד VK בלתי תלויה לינארית. אז מבחינת הניסוח והכתיבה זה יותר ארוך מאשר לרשום בשורות, כי לפי שורות אפשר להסיק ישר מ-3.33 שהמטריצה הפיכה או לא הפיכה. לזה התכוונתי כי מישהו שאל קודם, בסדר? אבל הייתי באמצע תרגיל ולא רציתי להפסיק את את ההסבר של השאלה. ובהמשך הקורס, בעוד חודש בערך, כן, חודש, אנחנו נראה עד כמה נוער לעבוד עם שורות. אז לכן אני כבר מציינת את הנקודה הזאת. טוב, יופי. אז נמשיך. נמשיך עכשיו עם יחידה 5. כפי שאמרתי, אנחנו נעבור לדטרמיננטות. אז דטרמיננטות זהו הנושא של יחידה 5. כן, אני מקווה שקראתם כפי שביקשתי מכם. דטרמיננטות זה מושג שרלוונטי למטריצות ריבועיות בלבד. כן, זאת אומרת אפילו ברגע שאני מדברת על דטרמיננטות, אפילו אם אני לא אומרת את זה, אני מתכוונת למטריצה ריבועית. אוקיי, דטרמיננטה מכל מטריצה ריבועית ניתן להתאים סקלר. הסקלר הזה נקרא הדטרמיננטה של מטריצה, ויש תהליך מסוים שמגדיר אותו. הוא מאוד שימושי. הדטרמיננטה היא מאוד שימושית לכל מיני, כפי שתראו בהמשך, אבל אני רוצה כבר להגיד לכם שזה לא סתם כשאנחנו לומדים על דטרמיננטות. אנחנו לומדים על דטרמיננטות כי אפשר להשתמש בהם לבדיקה של מטריצה הפיכה, של הפיכות של מטריצה, של ההתלות של וקטורים, מה עוד, לפתרונות, מספר פתרונות של מערכת לינארית, כאשר מטריצת המקדמים היא ריבועית, ועוד הרבה דברים שנראה בהמשך. אוקיי, אז ראיתם, אני מניחה, ש... בואו ניקר לפי ההגדרה, כן? הוא מוגדר באינדוקציה, כן?
המספר הזה, ו אפשר לחשב על ידי פיתוח, כן? לפי שורה או עמודה של המטריצה. בסדר? מטריצה זה משפט, לפי שורה כלשהי או עמודה כלשהי, 3. המספר הזה עם A מטריצה, רושמים אותו דטרמיננטה של A ככה, או בצורה כזאת. כן, ודברים, עוד דבר חשוב, שלמטריצה A ולמשוכלפת שלה יש אותה דטרמיננטה. יש המון תכונות, המון תכונות, הן מסוכמות בספר, כן, וגם בנספח להדרכה, אני גם רשמתי לכם איפה זה נמצא, או בסיכום שהמלצתי לכם להדפיס לפני כל מפגש. 4, כדי לחשב, אם מחליפים שתי שורות בדטרמיננטה, הדטרמיננטה מוכפלת במינוס 1. אם יש שתי שורות שוות, כן? שתי שורות שוות, אז הדטרמיננטה שווה ל-0, כן? אם אפשר לעשות כל מיני פעולות אלמנטריות, כן? פעולה, אם מחליפים שתי שורות, אמרנו שזה מכפיל את הדטרמיננטה במינוס 1. אם מכפילים את השורה 1, כן, ב-C, C שונה מ-0, סקלה, הדטרמיננטה מוכפלת ב-C. אם מוסיפים לשורה מסוימת גבולה של שורה אחרת, זה לא משנה את הדטרמיננטה, ולכן אנחנו נשתמש בזה לחישוב הדטרמיננטות. דבר נוסף, זאת שאלה 76, תשימו לב, זה לא משפט באופן ברור בספר, אבל זו שאלה חשובה, שהדטרמיננטה של למדה A, זה למדה בחזקת N, דטרמיננטה של A, עם A, עם מטריצה ריבועית N על N. בסדר? זאת תכונה מאוד חשובה. אז אני חוזרת, אם מכפילים שורה ב-2 נגיד, אז הדטרמיננטה מוכפלת ב-2, אבל אם יש לנו מטריצה מסדר 3 על 3, ומכפילים את מכפילים את המטריצה ב-2, אז הדטרמיננטה מוכפלת ב-2 בחזקת 3, זאת אומרת ב-8. דבר נוסף, אם יש לנו A מטריצה משולשית, לא משנה עליונה או תחתונה, אז הדטרמיננטה של A שווה למכפלה של איברי האלכסון. אז בפרט זה נכון אם זה מטריצה, מדובר על מטריצה אלכסונית, כן? כי זה מקרה פרטי. אז לכן כאשר אנחנו שיטה לחישוב דטרמיננטה, זה בדרך כלל נושא די מסובך. עוד פעם זה מפורט בספר ובנספח, אני לא יכולה לחזור על זה, אבל אני אזכיר שהרעיון הוא קודם כל להסתכל טוב על מה שיש לכם. אם אפשר להוציא גורם משותף, להוציא אותו. לאחר מכן ליצור אפסים על ידי פעולות אלמנטריות, ותלוי מה שמקבלים. אבל רוב הזמן אם על ידי דירוג, משהו דומה לדירוג המטריצה, ופיתוח לפי עמודה או שורה, אפשר להגיע למטריצה משולשית או אלכסונית, ואז זה די קל. או להגיע למטריצה מסדר 2 על 2, כן? אם יש לכם מטריצה מסדר 2 על 2, כן? אז הדטרמיננטה שלה מוגדרת על ידי מכפלה של איברי האלכסון AD פחות האיברים של האלכסון השני מינוס BC. כן? טוב. האם יש שאלות?
כן. עוד פעם, אני רואה הערות לגבי השאלה הקודמת. בשאלה הקודמת היו שתי מטריצות לא ריבועיות, כן? יש משפט שבאמת אומר שמכפלה של שתי מטריצות ריבועיות היא ריבועית, אם היא הפיכה, אם ורק אם כל אחד מהמטריצות היא הפיכה. זה נכון, אבל מוכרים אותו בעזרת דטרמיננטות. אבל ההנחה הבסיסית היא ששתי המטריצות ריבועיות. אז כשאתם משתמשים במשפט, תסתכלו תמיד על ההנחות שם. אם ההנחות לא מתקיימות, אי אפשר להשתמש בהן. אז בתרגיל המטריצות לא היו ריבועיות, אז לא היה רלוונטי להשתמש במשפט הזה. טוב, אז נראה עכשיו את התרגילים הבאים. שאלה. טוב, תרגיל פשוט, רק להזכיר איך לעשות, לחשב דטרמיננטה. אז ניקח D, חשב, לחשב את הדטרמיננטה הבאה. D שווה 1, X, 0, 0, 0, 1, X, 0. רגע. לא, זה x פה, סליחה. אוקיי, 0, x, 1, x, 0, 0, x, 1, אוקיי, ו-x הוא מספר ממשי כלשהו, כן? אז צריך לחשב את הדטרמיננטה הזאת. אוקיי. אז דבר ראשון זה להסתכל טוב מאוד, כן? האם יש גורם משותף לכל השורה, או לשורה מסוימת, או לעמודה מסוימת. אם יש גורם משותף לעמודה מסוימת, אפשר להוציא אותו החוצה, נכון? או לשורה מסוימת, אפשר להוציא אותו. זה לא המקרה פה, אז אני לא יכולה להציע שום דבר. אבל מה שכן, יש הרבה אפסים, כן? אז זה נחמד. אבל בכל זאת, מה, איך אפשר לשפר? האם יש הצעות? אחד מינוס x בריבוע, רן, למה אתה מתכוון? מישהו מציע לדרג. זה נכון, זה נכון, זה רעיון טוב. לדרג, אבל זה טוב מאוד. אוקיי. יש כמה אפשרויות. אפשר לפתח את הדטרמיננטה לפי השורה הראשונה. אבל בכל זאת, אם אנחנו עושים לפי השורה הראשונה, אז אנחנו מקבלים שני מינורים, זאת אומרת דטרמיננטות יותר קטנות, מסדר 3, וזה הרבה עבודה. אם אפשר לעשות את זה עוד יותר פשוט, להגיע למטריצה משולשית או עם הרבה אפסים, אז יותר אפסים זה יהיה נחמד. אז כפי שאמרתי לכם קודם, בדרך כלל מנסים לעשות פעולות אלמנטריות ולדרג. אז כאן יש לנו x, אז נעשה את הפעולה הראשונה, D, זה יהיה פעולה השלישית, זאת אומרת, אני רוצה לאפס את המקום הזה, זאת אומרת, R2 הופך להיות R2 פחות X R1, נכון? אוקיי, אז מה ההשפעה של הפעולה הזאת? הפעולה השלישית לא משנה את הערך של הדטרמיננטה, לכן כאן כתבתי שווה, ו... אני אקבל משהו יותר פשוט, בלי לשנות את הערך של הדטרמיננטה. אז x מינוס x זה יהיה 0, 1 מינוס x בריבוע, x 0, והשאר נשאר אותו דבר.
0, 0, x, 1. אז מכאן אפשר, כן, לנסות להמשיך בדירוג. כדי אם נגיע למטריצה משולשית, אז זה יהיה יותר נוח, או אפילו למשהו יותר קטן, יותר נוח. אז אפשר פה לנסות ליצור כאן, במקום הזה, 0. האם יש הצעות? אוקיי, אז יש כמה אפשרויות. נבחר למשל כאן להכפיל את השורה השלישית. אם אני מכפילה את השורה השלישית ב-x ומוסיפה לשורה השנייה, נקבל 1. אז זה מה שאנחנו עושים בדירוג, מנסים לקבל 1 כדי לבטל אחר כך, לאפס את האיבר הבא. אז ניצור עכשיו 1 על ידי הפעולה הבאה שאני מכפילה, אני חוזרת. R2 הופך להיות, אני מוסיפה ל-R2 x פעמים R3, וככה יהיה לנו 1, כן? אז 1, x, 0, 0, 0, 1, x, ועוד x יהיה לנו 2x, ו-0, x בריבוע, 0, x, 1, x, 0, 0, x, 1. טוב, עכשיו יש לנו כזה דבר, עם ה-1 הזה נוכל לאפס את ה-x על ידי הפעולה הרגילה, R3 הופך להיות R3 פחות x, R1, R2, סליחה, ואנחנו מקבלים שווה ל... רגע, 1, x, 0, 0, 0, איפה היינו? אפס, 1, 2x, x בריבוע, נראה שזה מה שהיה לנו, 0, 0, 1 מינוס 2x בריבוע, x מינוס x בשלישית, 0, 0, x, 1. בואו נראה, אני רוצה למחוק קצת, זה לא מספיק ברור, ונתיק 0 ו-x בריבוע. אני אסתכל שוב. אוקיי, אז השורה הזאת פחות הקודמת, אז זה 1 מינוס 2x בריבוע, זה מה שרשמתי. אוקיי, וקודם היה לנו x בריבוע, x פחות x בשלישית, יפה. אוקיי, אז אז בשלב זה הקדמנו די הרבה בדירוג, אבל אין צורך. אתם רואים כאן זה די מסובר ואפשר לעשות דברים הרבה יותר פשוטים. אפשר קודם כל לעשות פיתוח לפי עמודה הראשונה, C1. אם עושים את הפיתוח לפי עמודה הראשונה, כן, ככה וככה, אנחנו מקבלים שבעצם 1, שזה הגורם הזה, כפול 1, 2x, x בריבוע, 0, 1 מינוס 2x בריבוע, x מינוס x בשלישית, 0, x, 1. אוקיי? עכשיו אני אעשה שוב, בזכות העמודה הזאת, פיתוח לפי עמודה הראשונה, של זה 1, כן? של הדטרמיננטה 3 על 3. אז תראו, כן? פה זה, אני מוחקת כאילו את החלק הזה ואת החלק הזה, ואני מקבלת דטרמיננטה 2 על 2, 1 מינוס 2x בריבוע, x מינוס x בשלישית,
x ו-1. ודטרמיננטה 2 על 2 זה מאוד פשוט. אנחנו מכפילים את האיברים האלה פחות המכפילה השנייה, וכך מקבלים 1 מינוס 2x בריבוע מינוס x כפול x מינוס x בשלישית. וכך יוצא 1 מינוס 3x בריבוע פלוס x ברביעית. זו דרך, כן? יש דרכים נוספות, כן? אני יוצאת מהנקודת ההנחה שכבר קראתם את החומר הרלוונטי, כי אי אפשר להיכנס לכל הפרטים. כדי לחשב דטרמיננטות אתם צריכים לעשות הרבה חישובים. יש הרבה תרגילים בספר, הרבה שאלות בנושא. תפתרו אותם, זה רק דרך החישובים, כן, שאתם יכולים להפנים את כל הכללים. טוב, אז נראה מה השאלות. אוקיי, אז מנשה, כן, אפשר לעבוד עם עמודות. בדטרמיננטות אפשר. למה אפשר לעבוד עם עמודות? כי דטרמיננטה של מטריצה שווה דטרמיננטה של המשוקלפת שלה. אז אפשר לעבוד או בעמודות או בשורות, כן? כל מה שנכון עבור השורות גם נכון עבור עמודות, שוב לפי התכונה הזאת שהדטרמיננטה של המשוקלפת שווה דטרמיננטה של A. אין צורך, אחד מכם מציע לה, שזה עוזר לחשוב על זה כמשוואות, אני לא מציע את זה, אני רק, אולי מציע, אפשר לחשוב על זה רק במובן שדירוג של המטריצות, אבל לא באופן סיסטמטי, לפעמים אפשר, תראו פה, אני לא דירגתי עד הסוף, אפילו יכולתי כאן בשלב הזה, כן, כבר דרך אחרת, כן, הנה, פה אני אוסיף. מפה אפשר כבר לפתח לפי עמודה הראשונה, לפי C1. אז פתח זה הולך למחוק פה ופה, ואנחנו מקבלים 1, 2x, x בריבוע, x, 1, x, 0, x, 1. ולעבוד עם דטרמיננטה מסדר 3 על 3, ואז לאפס רק את האיבר הזה, כפי שעשיתי בהמשך, ולפתח כפי ש... לפי עמודה הראשונה, כפי שעשיתי, בלי... במקום לסחוב כאן שתי עמודות כאלה. זה היה... פשוט רציתי להראות את הדירוג, אבל עדיף כבר ברגע שיש עמודה כזאת, לפתח, כולם אפסים, יש רק אחד, לפתח לפי עמודה הזאת, כן? טוב, האם יש עוד הערות? אוקיי, טוב, אולי ניקח עוד דוגמה. שאלה, אז לחשב את דטרמיננטה הזאת, 1 מינוס 2, 0, 2, 1, 1, מינוס 2, 1, 1, בסדר? אז זה פשוט מאוד, רק, אני רק רוצה לחזור איתכם, אולי נשנה טיפונת, פה אני ארשום 2, כדי לחזור על הכללים הפשוטים. מומלץ, אפשר להשתמש בנוסחת הפיתואר שמגדיר את הדטרמיננטות, כן? כפי שכתוב בספר, אבל זה ארוך. וכדאי להשתמש בפעולות אלמנטריות, זה יכול להקל מאוד. אוקיי, אז נסתכל כאן על הדטרמיננטה הזאת. אמרנו שכדאי להסתכל טוב מאוד על מה שקורה פה. אז כאן, מה אפשר לראות? מה אתם מציעים?
אוקיי. אז כאן, בעמודה הראשונה, 2 הוא גורם משותף. אז אני יכולה להוציא אותו. כל פעם שיש גורם משותף בעמודה או בשורה, אפשר להוציא אותו לפי התכונות של המכפלה, כן? של ה, בעצם של הפעולה האלמנטרית השנייה. אז יש לנו 1, 1, מינוס 1, מינוס 2, 1, 1, 0, 1, 1. וכאן נתחיל לדרג, כן? לפי מה שאנחנו יודעים. אפשר לדרג מפה, לעשות פעולות כרגיל. אבל אפשר אחרת גם. יש לנו כבר 0 פה. וככל שיש יותר אפסים זה יותר טוב. אם יש לנו 0 כאן, אז אפשר להשתמש בו. אם אני אצור לעוד 0 פה זה יהיה נחמד. אז כאן יש לנו 1 למשל. עם ה-1 הזה אני יכולה לבטל את ה-1 שיש לנו כאן. לאפס, כן? זאת אומרת, אנחנו נעשה את הפעולה הבאה. R3 הופך להיות R3 פחות R2. ואנחנו מקבלים 1 מינוס 2, 0, 1, 1, 1, עוד פעם, R3 פחות R2. אז אנחנו מקבלים מינוס 2, 0 ו-0. ותראו, לא רק שיצא לנו, לא צייתי, R3 פחות R2, זה פשוט מצוין, כי לא רק שהצלחנו לקבל 0 פה, אבל יש גם 0 פה. אז למעשה אנחנו יכולים לפתח לפי העמודה הזאת, מפני שכאן יש רק איבר אחד ששונה מ-0, ואם אנחנו מפתחים לפי העמודה הזאת, נקבל רק מינור אחד, או לפי השורה השלישית. בסדר? טוב, אז אני רוצה להעתיק מה שיש לנו שם. 1 מינוס 2, 0. מינוס 2, 0. 1, 1, 1. מינוס 2, 0, 0. זה מה שנראה לי. כן. רק אני מוחקת את הקשקוש פה. אוקיי. אז לשם תרגול, כן? אנחנו, כדי להראות לכם איך עובדים עם עמודות, כן? אז נפתח פיתוח לפי עמודה שלישית. אז מה אומרת הנוסחה? אם אני מפתחת לפי עמודה הזאת, אני לוקחת מינור עבור כל אחד מהם, אבל אני צריכה מינור רק עבור האיבר ששונה מ-0, שהוא 1, כן? 1 פה. אז לפי הנוסחה, אנחנו צריכים להכפיל במינוס 1 בחזקת המקום. המקום זה IJ, כן? I פלוס J. אז כאן זה יהיה 2 פלוס 3, שורה שנייה, עמודה שלישית, כפול המינור שאני מקבלת כאשר אני מוחקת את השורה המתאימה והעמודה המתאימה. זאת אומרת, 1 מינוס 2, מינוס 2, 0. זאת אומרת, מינוס כפול הדטרמיננטה הזאת, זה כפול זה, זה 0, כפול 4. זאת אומרת שהדטרמיננטה, לא טעיתי, מינוס 4. לא, מינוס מינוס 4, כן? מינוס 2 כפול מינוס 2 זה מינוס, וכאן אנחנו מקבלים פלוס 4. וזאת התשובה. בסדר? טוב, אז כפי שאמרתי, אני חוזרת, תעשו תרגילים, תחזרו על ה... יש דוגמאות רבות בספר, אז תפתרו אותם, זה מאוד עוזר. טוב, שכחתי משהו, מינוס 2 מהקודם, איפה היה מינוס 2? כאן. לא הבנתי, למה אתם מתכוונים? כאן, 1 מינוס 2, 0. אני העתקתי את המטריצה הזאת. אוקיי. אנחנו פה, אוקיי? אז כשמפתחים לפי העמודה השלישית, אז 0 לא תורם כלום, 1
אז יש לנו 1 כפול המינוס הסימן שיש לפניו, כפול, כן, הדטרמיננטה שמקבלים כאשר אנחנו מוחקים את השורה והעמודה הקודמת. אז יש לנו 1 מינוס 2 מינוס 2 0. אם אתם מכפילים זה 1 כפול 0 מינוס מינוס 2 כפול מינוס 2. לכן אנחנו מקבלים מינוס 4, אם המינוס שהיה פה זה מינוס, זה פלוס. אוקיי? יש 2 בחוץ. טוב, יפה, תודה רבה. זה ה-2 הזה. זה פספסתי, באמת לא התקתי. יפה מאוד, תודה רבה. אז זה 8. יופי, תודה רבה. יפה. אז נמשיך, תודה. אוקיי. אז נעבור עכשיו לסוג אחר. אני רוצה... פעם הבאה אנחנו נחשב דטרמיננטות גדולות, כן? מסדר n על n, כי לא נראה לי שנספיק היום, אולי אחד. בינתיים אני רוצה לדבר על שני משפטים חשובים מאוד. אחד זה המשפט הבא, שאם יש לכם a ו-b שתי מטריצות מאותו סדר, ריבועיות, אז דטרמיננטה של המכפלה שווה למכפלה של הדטרמיננטות. בסדר? נקרא משפט המכפלה. שתיים, את המשפט הבא, מטריצה היא הפיכה, אם ורק אם הדטרמיננטה שלה שונה מ-0. בכוונה אני משתמשת בסימון השני כדי שתתרגלו. אז זה קריטריון מאוד חשוב. אתם יכולים להוסיף אותו לרשימה של כל הקריטריונים שמופיעים ב-3.33. מטריצה היא הפיכה אם ורק אם הדטרמיננטה שונה מ-0. זאת אומרת, אם הדטרמיננטה שווה ל-0, A סינגולרית. עכשיו, הראשון הוא גם מאוד נוח מכל החישובים, כן? הדטרמיננטה מתנהגת מאוד יפה כלפי המכפלה. מזה אנחנו מסיקים מסקנה 3.48, שאומרת שאם AB שווה I, אז A ו-B הפיכות, וכל אחד יהיה הופכית של השנייה. אז זאת אומרת כשאנחנו רוצים להוכיח שמטריצה היא הפיכה, אם מצאנו ש-AB שווה I, כבר לא צריך לבדוק ש-BA שווה I. מספיק כיוון אחד. זה מה שציינתי כל פעם, שבהמשך לא נצטרך. המשפט שאמרתם קודם, ש-AB הפיכה, מכפלה היא הפיכה, אם ורק אם A הפיכה, וגם B הפיכה. כן? אז אלה התוצאות הגדולות והחשובות מאוד שאנחנו יכולים להסיק מהמשפט 1 ומשפט 2. טוב, אז נכתוב שאלות הקשורות לנושא. למשל, נניח ש-A, T-E, A ריבועית מסדר N, שמקיימת A כפול A משוכלפת שווה 3 מטריצה IN. מה הן האפשרויות עבור דטרמיננטה של A? אוקיי? טוב, אז אנחנו נפעיל את כל מה שראינו לפני רגע. אוקיי, אני ממתינה להצעות.
טוב. אוקיי. אז נתחיל. המטריצה הזאת, אנחנו לא יכולים לחשב את הדטרמיננטה לפי השיטות שראינו קודם, כי פשוט אנחנו לא יודעים בכלל איך היא נראית. אבל יש לנו אינפורמציה הזאת. אז ננצל אותה. אם A כפול A טרנספוז שווה 3IN, אז הדבר היחיד, אם אני רוצה משהו על דטרמיננטה, זה לקחת את הדטרמיננטה בשני אגפים. זאת אומרת, אם שתי מטריצות שוות, אז הדטרמיננטות שלה שוות, שלהן שוות. זאת אומרת, יש לנו כזה דבר. אוקיי. עכשיו יש לנו משפט המכפלה. לפי משפט המכפלה, אנחנו יודעים שהדטרמיננטה של המכפלה שווה למכפלה של הדטרמיננטות. זה משפט המכפלה. דטרמיננטה של A טרנספוז כפול. אז זה לגבי החלק שאתם רואים כאן, זה משפט המכפלה. עכשיו, איך לחשב כאן? אז אני משתמשת בשאלה 76ב, שאמרתי לכם, דטרמיננטה של למדה I. דטרמיננטה של למדה I שווה, לא שווה למדה דטרמיננטה של I, אלא למדה בחזקת N, N הגודל של המטריצה, זאת אומרת 3 בחזקת N, דטרמיננטה של IN. עכשיו, דטרמיננטה של IN שווה ל-1, נכון? אז לכן אנחנו מקבלים דטרמיננטה של A כפול דטרמיננטה של A טרנספוז שווה 3 בחזקת N. אבל אנחנו גם יודעים שדטרמיננטה של A משוחלפת שווה דטרמיננטה של A. נכון? זה אחד המשפטים. אז לכן האגף השמאלי הופך להיות דטרמיננטה של A בריבוע שווה 3 בחזקת N. ולכן דטרמיננטה של A שווה שורש של 3 בחזקת N, לא שורש, אלא פלוס מינוס. יש שני ערכים, מה שאפשר לרשום, פלוס מינוס 3 בחזקת N חלקי 2. וזאת התשובה. אוקיי, אז התרגיל הזה מעניין, מפני שאנחנו משתמשים פה בשלושה משפטים בעצם. משפט המכפלה, המשפט הזה על ההוצאה של הלמדה, והמשפט השלישי, שהדטרמיננטה של המשוחלפת שווה דטרמיננטה של A. בסדר? טוב, אוקיי. אז אני ארשום עוד שאלה, ואז אני אסתכל אם יש, יש לכם הערות. שאלה הבאה. נניח ש-AB ריבועים N על N ומקיימות A בחזקת 2010 שווה 0, מטריצת ה-0, ו-AB שווה A פלוס B. הוכח ש-I מינוס A הפיכה, וגם שדטרמיננטה של B שווה 0. טוב, אז תסתכלו, תציעו משהו. אני ממתינה להצעות. תאמר לי, איזה חזקה אתה מתכוון? איפה K? ا
על איזה שאלה מדובר? אני לא כל כך מבינה מה עומר וליוז שואלים. אז אם אתם יכולים לשאול באופן יותר ברור, האם אתם מתכוונים לשאלה הזאת, לשאלה הקודמת, ומה השאלה בדיוק? כן, כי כבר סיימנו את השאלה הקודמת. טוב, אז אפשר לחזור אחורה, אבל שהשאלה תהיה ברורה. אוקיי, אז אני מניחה שזה מזכיר לכם את את התרגיל שראינו היום בהתחלה. בהתחלה ראינו פתרון. פה יש לנו כמה דקות. נמשיך. פתרון. ראינו היום בתחילת השיעור תרגיל עם A בחזקת K שווה 0, כן? אז לפי התרגיל, אולי יש שאלה, אחת השאלות הראשונות, AK שווה 0. אנחנו יודעים ש-I מינוס A הפיכה, ו-A סינגולרית, נכון? אתם זוכרים? אז אמרתי לכם שנראה הוכחה אחרת של הסינגולריות לגבי ההפיכות של I מינוס A. זה מה שעשינו קודם, אין כל כך הרבה אפשרויות. אפשר לחשוב על משהו אחר, אבל זה הדבר הכי פשוט שעשינו. כדי להוכיח ש-A סינגולרית, אפשר לעשות אחרת לגבי הסינגולריות של A, מפני ש-A בחזקת 2010 שווה 0. אנחנו ראינו קריטריון, זה משפט 345, שאומר שמטריצה היא סינגולרית אם ורק אם הדטרמיננטה שלה שווה ל-0, נכון? אז בואו נראה מה הדטרמיננטה. להגיד ש-A בחזקת 2010 שווה 0, זה אומר שדטרמיננטה של A בחזקת 2010 שווה דטרמיננטה של מטריצת האפס. אבל דטרמיננטה של מטריצת האפס זה פשוט אפס. אבל לפי משפט המכפלה, הדטרמיננטה הזאת, כן, זה רגע, נעבור למשהו יותר ברור. הדטרמיננטה של A בחזקת 2010 תהיה שווה לדטרמיננטה של A, הכל בחזקת 2010. נכון? לכן, זה משפט המכפלה. לכן, דטרמיננטה של A בחזקת 2010 שווה ל-10, זאת אומרת שדטרמיננטה של A שווה ל-0, שווה ל-0. ולכן, A סינגולרית. אז עשינו אחרת קודם, דרך השלילה שהציע אחד מכם, וכאן זה הוכחה עם הדטרמיננטות. טוב, אוקיי, אני חוזרת לתרגיל. אז הוכח ש-I מינוס A הפיכה, אנחנו לא נוכיח, כי כבר אנחנו הוכחנו. נוכיח עכשיו ש-B, דטרמיננטה של B שווה ל-0, נכון? זאת השאלה. כן? אז בנוסף אנחנו יודעים ש-AB שווה A פלוס B. ידוע ש-AB שווה A פלוס B. וגם, כן, הוכחנו ש-I מינוס A הפיכה. אז אולי זה עוזר, העניין הזה. זה לא סתם שהוכחנו את העניין, את התכונה הזאת. אולי זה תעזור לנו כאן. אז בעצם אם אתם מסתכלים על השוויון הזה, נגיד 1, אפשר מ-1 להוציא I מינוס A, לערב אותו, אותה, כן? תראו, אם אנחנו מעבירים לאגף השני, אז אנחנו מקבלים AB מינוס A שווה B, זאת אומרת שאנחנו מקבלים A כפול B מינוס I, לא, אני רוצה, סליחה, זה צריך להיות פה B, וכאן A,
b אני רוצה i מינוס a, אז עדיף להעביר את a. בואו נעשה אחרת. אוקיי, אז מ-1 אנחנו יכולים להסיק ש-AB, ש-B מינוס AB שווה, אם אני מעבירה לצד הזה, שווה מינוס A. אוקיי? אז אם אנחנו כותבים את B כגורם משותף, הצד להיות בצד ימין, אנחנו מקבלים I מינוס AB שווה מינוס A. אוקיי? ואז אנחנו יודעים ש-I מינוס A הפיכה ו-A סינגולרית. אז למשל, אפשר להמשיך ככה. זה אומר שדטרמיננטה, על פי משפט המכפלה, I מינוס A כפול דטרמיננטה של מינוס B, זה המינוס B, דטרמיננטה של B, שווה דטרמיננטה של מינוס A. זה שווה ל-0, זה מה ש... כי A הפיכה, כי A סינגולרית, ולכן אנחנו מקבלים שדטרמיננטה של I מינוס A כפול דטרמיננטה של B שווה ל-0. אבל דטרמיננטה של I מינוס A שונה מ-0, כי I מינוס A הפיכה. לכן, דטרמיננטה של B שווה ל-0. מה שרצינו להוכיח, ולכן, כתוצאה מזה, B סינגולרית. בסדר? אז אני מציעה לכם לחזור על התרגיל הזה. כן, תרגיל מעניין, כי שוב אנחנו מפעילים את כל ה... משפטים שראינו, אז בשתי דקות אחרונות, נסתכל אם יש שאלות. אוקיי. אוקיי. טוב, אני לא רואה שאלות חדשות מכם. אני רק רוצה להוסיף לפעם הבאה. אנחנו לסיים. יחידה 5. פעם הבאה נראה חישובים של דטרמיננטות גדולות, n על n. ומה עוד נשאר לנו? כן, נוסחאות של קרמר. ובבקשה תקחו את יחידה 6. ונראה לי שזה יהיה מספיק לפעם הבאה. אם אני אספיק, אולי אני אדבר על יחידה 7, אבל יש לי ספק. אז נתחיל. אני מבקשת שתקחו היטב. יחידה 6, אולי בכל זאת, יחידה 7, לקרוא עד הגדרה של מרחב לינארי ודוגמאות שיש בספר. אוקיי. ביחידה 6, חלק מהיחידה 6 מוגש למספרים מרוכבים. אני אדבר על זה מעט מאוד. בקורס הזה אתם אמורים ללמוד בעצמכם, פחות או יותר בעצמכם, את העניין של מספרים מרוכבים. אני אדבר כאן רק קצת על, בעיקר על הצגה טריגונומטרית, כן? טוב, זהו. אז להתראות. תודה. להתראות, שלום.